שלום, אני אוריה זרובבל, ותודה על הזכות להיות חלק מיוצרות מהפרשה. ואנחנו השבת עם שני פרשות אחרי מות וקדושים, ואני אתמקד בנקודה אחת מתוך הפרשה של אחרי מות. בעצם בסוף הפרשה יש את ההזרה של השם בטהרת קדושת עם ישראל, להתרחק מהחוקות והמעשים שהיו בעצם במצרים, וגם ממה שמצפה להם בימי ארץ כנען. ובעצם יש פירוט של איסורי עריות שאותם עם ישראל מצווה לשמור. ולפני האיסורים האלה השם פותח ככה בשתי פסוקים יפים ומעניינים, שבפסוק, זה פסוק ד' וה', רשום: את משפטיי תעשו ואת חוקותיי תשמרו ללכת בהם. אני השם אלוקיכם, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, אני השם. אז בעצם אני לוקחת מהספר של נפש חיה של הרב ישראל ברודי, והוא מפרש כאן למה רשום ללכת בהם? כאילו, ואת חוקותיי תשמרו ללכת בהם, אני השם אלוקיכם. מה קשור ללכת? הרי בסדר, אנחנו מצווים לשמור את המצוות האלה, אבל מה קשור ללכת? אז בעצם הפירוש כאן הוא שזה לא מספיק שאנחנו נשמור את המצוות והאיסורים ואת כל הדבר הזה כשאנחנו בבית שלנו, כשאנחנו עם המשפחה, עם החברים, בעיר שלנו, עם אנשים שהם ככה מכירים אותנו ונוח לנו איתם, אלא גם כשאנחנו בדרך, גם כשאנחנו נמצאים במקומות שהם לא מוכרים לנו, או אולי אפילו אנחנו לא רצויים, או הדרך שלנו לא רצויה, אולי אנשים קצת צוחקים, גם שם אנחנו מצווים לשמור את החוקים האלה ואת המשפטים האלה. ובפסוק השני רשום שבעצם מי שיעשה את אותם חוקים ומשפטים וחי בהם, אני השם, שיזכה לאריכות ימים. רשום אשר יעשה אותם. אותם בלי האות ו', זה רשום בלי האות ו', זה בעצם אותם אותיות של אמת. והרב פה בעצם אומר שבן אדם שהוא דבק באמת ותמיד הולך בדרכי האמת, אזי מובטח לו שתקוים בו ההבטחה וחי בהם. ובעצם הדבקות הזאת באמת היא גם זו שעוזרת לו בדרך. אז בעצם בדרך, כשאנחנו ככה במסע, אז זה יכול להיות מסע באמת כאילו פיזי, שאנחנו נמצאים במקומות שהם לא המקומות הטבעיים לנו או לא הסביבה הטבעית שלנו, אבל זה יכול להיות גם בתוך הלב שלנו, במסע האישי שלנו, שלפעמים אנחנו נמצאים במקומות חשוכים וכואבים או מבלבלים, ואנחנו צריכים בעצם את העוגנים האלה, את שני העוגנים, העוגן של לקיים את מצוות השם, לא משנה איפה, הציווי הזה, עצם הציווי הזה. והעוגן השני זה האמת, נקודת האמת, ללכת בדרך האמת. ואני מרגישה שככה, כשאנחנו קשובים לנשמה שלנו, לאמת שלנו, אז באמת יש לנו כוח מול זה. גם מול המקומות החשוכים שלנו, המבלבלים שלנו, הצוחקים, הלועגים. אבל זה באמת צריך איזושהי עזות כזאת של קדושה מול המקומות האלה. ולהיות בהקשבה אמיתית לנשמה שלנו, לקול הפנימי שלנו. אז מתוך הנקודה הזאת אני מזמינה אתכם לצלול איתי ככה למסע הזה של עבודת השם הזאת בתוך המסע. מה נקודות האמת שלי, מה המילים שלי. אז יאללה, בואו איתי. טוב, אז מה שאנחנו נתחיל זה כתיבת רצף שמתחילה במילים אולי אני יודעת והנשמה שלי הגיעה לעולם כדי. אנחנו בעצם כותבות בלי להפסיק, וכל פעם שאנחנו נתקעות אנחנו חוזרות למילת ההתחלה. אחרי שסיימתי לכתוב את כל הדף, אני לוקחת בעצם מרקר
מסמנת מילים או משפטים שככה נגעו בי במיוחד. אני אשתמש בהם אחר כך כדי להוסיף מלל מתוך הלב שלי ליצירה. אני אתחיל קודם כל באיזשהו רקע ליצירת המרחב שלי, של המסע שלי, של הדרך שלי. אני אתחיל קצת בשמיים. עם צבעי מים. אני אמשיך קצת ערים רחוקים. אני אעשה ערים קצת יותר קרובים. זה יכול להיות גם אופק אחר, כל אחת והמרחב שמספר לה את המסע שלה. ואז אני אגיע לשלב של השביל. אני אצור איזשהו שביל. זה יכול להיות שביל מתפתל, זה יכול שביל להיות קצת יותר רחב. מכאן אני בעצם הולכת לדימויים. אני מחפשת דימויים שמספרים על הקול שלי, על הקול הנשמתי שלי. אני מחפשת גם דימויים שמספרים על המסע ועל החושך שיש גם במסע, על הקיבוץ, אולי גם מילים. אני חושבת איפה למקם כל דבר, איפה נמצא הפחד ואיפה נמצא החלום, ואיפה הקשבה לקול הנשמתי שהולך איתי. טוב, אז אחרי שהדבקתי את הדימויים ואת המילים, אני עוד קצת עובדת עם הצבע, להוסיף ככה בין לבין. אני אוסיף עוד קצת דימויים שינימו לי את הדרך, אולי איזה עץ לנוח בו, אולי קצת פרחים. אני אוהבת להשתמש גם עם היד, ממש כזה לתופף עם היד ולתת ליד לגעת בחומר. יש בזה משהו כל כך חזק. מגיע ישר מהלב אל הדף. בעזרת טושי האקריליק אני אנסה לחבר בין התמונות לעבודה, להעמם את המעברים. עכשיו הגיע השלב לחזור אל הדף שכתבתי, וללקט מתוך המילים שהדגשתי את המילים שהכי נוגעות בי, ומתוכם לנסות לכתוב משהו, איזה שהם משפטים שמספרים את הסיפור הזה של הדרך ועבודת השם, גם כשהיא בדרך, לפעמים כשהיא חשוכה, לפעמים כשהיא מבלבלת, ואת הקול הפנימי, האמת שנמצאת בתוכי, הדבקות באמת שיש בי. ואני מנסה ככה, אחרי שכתבתי לי, לחשוב איפה למקם את המילים.
השתמשתי קצת בעט כדי להדגיש את בית המקדש, להוסיף ציפורים, וכאן אני בעצם עוצרת ונותנת למילים ולצבעים, לתחושות ולהרגשות קצת לחלחל בתוכי. מקווה שנהנתן והתחברתם לנקודת האמת שלכן. שיהיה שבת שלום, להתראות.